הפודקאסט של משה פבריקנט. יש, יש, יש יוצר תוכן טוב ויש יוצר תוכן טוב מאוד. יוצר תוכן טוב זה מישהו שהוא עושה צחוק בלי אינטליגנציה, סבבה? הוא לא אינטליגנטי, לא כאילו, הוא עושה צחוק בלי, בלי, כאילו, אתה יודע, לחשוב על ה-Background, אתה מבין? אני חושב שהצחוק שלי וההומור שלנו, כהקהילה שלנו, והאנרגיות שלנו, זה משהו שהוא אינטליגנטי, זה משהו שבאמת כיף לצחוק, והוא לא איזה מונגמבוגר דני עליון, אתה מבין? תשפריץ עליי. מה זה החרא הזה? אתה מבין? זה לא עכשיו איזה משהו, עוד פעם, כאילו, אני, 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 אני לא רוצה להשוות אותי לאנשהו, אבל בסופו של דבר, מתי שאתה עושה דברים אותנטיים ומהלב, אז אנשים הרבה יותר אוהבו אותך, וזה ימשוך, ימשוך כאילו יותר קהל אליך גם, אתה מבין? אוקיי, אז תשמע, רונן אצלי בלייב, והוא שאל שאלה כזאת בסופו של דבר. אוה, דד, אחי, דד. יש לי כוסינוסים. אה, פאק. הוא שאל, כאילו, איך הקהל שלך, איך אתה מרגיש שאתה מכניס אינטליגנציה? כלומר, במסרים שאתה מנסה להעביר בסופו של דבר. כלומר, איפה אתה באמת רואה שאתה מכניס את האינטליגנציה? בין אם זה בקהל, כאילו, כי תשמע, בסופו של דבר אנשים מסתכלים מהצד, ודיברתי עם הרבה מאוד אנשים לגבי הרעיון הזה. אני אישית אוהב בתור בן אדם, אחי. אוהב מאוד את התוכן <coughs> שלך. אוהב מאוד את מה שאתה עושה. אני אישית אחי, נשאב ל... לפעמים ללייבים של האומינגל, שלפחות היית עושה מלא פעם. הייתי נשאב, אחי, עד שתיים בלילה, כי אורגינל הייתי אוהב את זה, אוקיי? משפק, משפק. וזה אמיתי, זה בא ממקום אמיתי. אבל יש אנשים שיגידו, אוקיי, הומור רדוד, בסופו של דבר. איפה פה האינטליגנציה? איפה פה כל הדברים האלה שאתה אומר? אתה מבין? מעניין, אני לא יודע. על ה... זה למה היא שואל אותך עכשיו. הומור רד אני חושב שההומור שלי יהיה אחלה הומור, כאילו, הרבה אנשים לא אוהבים את זה, ואני אוהב את זה, מי שאומר שההומור שלי רדוד, לא יודע. אני לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, לא, לא, יכול להיות שהוא פשוט לא מתחבר להומור הזה, יש הרבה אנשים שלא מתחברים להומור הזה גם, אבל אני חושב שה-numbers הכי, שואינג... כאילו שזה עובד, אתה מבין? לא, זה שזה עובד זה במאה אחוז, השאלה, כאילו, מה אתה מכניס, אתה מבין? זה האינפוט שאתה מכניס, אחי, לאנשים. מבחינת אינטליגנטה, כאילו, כן. תשמע, אני חושב שעוד פעם, אמרתי את זה בתחילת הלייב, אני חושב שלא, אתה צודק, יכול להיות שאולי חלק מהקטעים הם לא באמת אינטליגנטים, וזה סתם בשביל השורף והצחוק. אני אוהב את זה, אחי, זה מצחיק, זה המומנטום. נגיד, אחי, אני הולך למישהו מהבמה אומיגלית, התנשקו. שאלה אחת וחלאס, ואני באמת עולה לאנשים מהלב ובאמת אנסה ללמוד אותם. וזה בסופו של דבר סוג של סירקל כזה, כן? זה קשה להיות מצחיק ואינטליגנט בו זמנית. סבבה. ברור לי, אחי, לא, אני מבין מה אתה אומר. כמובן שיש לי את הקטעים האלו גם, כן? יש לי את הקטעים האלו, אחוז, עשיתי את הקטעים האלו של לצאת אינטליגנטי ומצחיק המון פעמים. עכשיו, נכון. יש גם רק להיות מצחיק ויש רק להיות אינטליגנט, אתה מבין? לא, סבבה, אני, אני, אני חושב שאתה מנסה להכניס את זה בשלב מסוים, פשוט כאילו הם אומרים שבהומור הכללי שלך אתה לא מנסה להכניס את זה, וזה בסדר, כאילו, בסופו של דבר, אחי, זה עובד. אחי, אף אחד לא מנסה להכניס את זה בהומור הכללי שלו, אחי. גם רונן עצמו, אבל אני זוכר שהוא עשה איזה לייב, אחי. והוא היה, והוא היה, וכאילו, אתם גבשים או משהו כזה. כן. תשמע, אני לא, לא כן. זוכר בדיוק. כן, הוא אבל... אמר אבל... משהו בסיגנון אחי, זה לכל זה דבר. דבר, לכל בן אדם ולכל יוצר תוכן יש את ההומור הכללי שלו, שהוא לא יעשה את זה מבחינה אינטליגנטית. מבחינה אינטליגנטית זה קשה מאוד לשלב הומור עם אינטליגנציה, אחי, כי זה סותר לך את השן. עכשיו, אני בטוח שהיה לי קטעים ש... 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 שזה... שזה קרה, אבל אני בן אדם שחושב שמתי שאני, יש לי דעת קהל גדולה, אני רוצה ללמד ו... ולהשאיר את הידע של הצופים שלי, גם אם זה מבחינה הומוריסטית, וגם אם זה מבחינה אנרגטית, וגם אם זה מבחינה של בגרות ואינטליגנציה רגשית. אחי, אני רוצה שהמטרה שלי ביוטיוב, אחי, זה לא... אחי, על הזין שלי הכסף וכל הדברים האלו, באמת, באמת, אני אומר לך, הכי דודי בעולם, זה באמת על הפאקינג זין שלי, סבבה? אני הייתי תמים פעם, אחי, אני הייתי לוקח עבודות, אחי, של שרת, אחי, שרת של בית ספר, אחי, ווואלה... עדיין לא היה לי אכפת, פשוט אנשים אמרו לי, תקשיב, אתה חייב אחי להתאפס על עצמך, אתה שווה הרבה יותר, וגם עכשיו אני יודע מה אני שווה, אחי. אני יודע מה אני שווה, אני יודע איך אתה מכיר את עצמי, סבבה? אנשים שצופים, אחי, אני מודה להם אחוז שאמרו שהם צופים בי. אני מודה להם, צופים, מי שתורם לי בכלל, אחי. אתה מבין? ברור. יש לך הכרה לקהל שלך, אין ספק. הקטע הוא פה שמה שהם מנסים להגיד לך זה דבר כזה. אתה עושה את העבודה שלך, אחי, מטורף. אין ספק, אתה מצ עובדתית, אתה לדעתי בין האנשים בעולם... אחי, קח את... סקופ, קח את... סקופ, yeah. אני במנטליות שאף אחד לא יעצור אותי, אחי. אז מנטליות, דבר. אחי, שייכנסו בי, אחי, שייכנסו לי, סבבה, אני, לא אכפת לי, כאילו מישהו ינסה לפגוע בי ולעצור אותי, אחי, זה, זה לא יפגע בי, אחי. אני יודע שאני יכול לעלות מזה עוד פעם. היה לי ירידות ביוטיוב, אחי, היה, היה, היה לי ימים, אחי, אומר לך דוגרי, שלא רציתי לפתוח לייבים, ולא רציתי... אחי, ימים שהייתי פה, במיטה, ימים שלמים, ולא רציתי לפתוח לי ולא רציתי לצאת מהמיטה, לא רציתי לאכול, לא רציתי לשתות. אבל פשוט ידעתי בעצמי שמה שאני גידלתי ומה שאני רוממתי ביוטיוב זה משהו שהוא בלתי נתפס. אני חושב שכרגע ביוטיוב בישראל עשיתי משהו של... לא יודע, שהרבה אנשים לא עשו. לא, אין ספק, אחי. עוד פעם, אני... לא יודע כמה זה חשוב לך, שאני אגיד לך את זה. זה מה זה השורש. אבל זה בפועל, שורש. אתה כן מצליח, אחי, אין ספק. אתה, עוד פעם, אני אומר את זה לאנשים. אתה בן אדם, לדעתי, בין המשפיעים היום ברשת. נקודה. מבחינת יצרי התוכן, אחי. פאקינג אל, אתה מבין? אתה בין האנשים המשפיעים, נקודה. אבל המסרים שאתה מעביר מבחינת אנשים, הם לא טובים. אבל אני אגיד נקודה כזאת, ואולי זה ישכנע את האנשים האחרים, אולי לא. מה עד זה, עד זה עד לא טובים? אדין רוס, אחי. הם מעבירים את אותם מסרים, אבל עובדה הם מצליחים זה... Hey, מה זה לא טוב אם אין כזה דבר לא טוב ומה... ו... וטוב אחי אין כזה דבר ספר לי את הגישה שלך בנוגע אני לי. אני חושב שמה שאני מעביר לקהל שלי זה טוב אחי כי, כי בסופו של דבר יכול להיות שאנשים לא אוהבים לצעות את זה כי כי, כי אולי זה תוכן שהוא לא ישראלי כזה כי רוב התוכן הישראלי זה מה כל חברים הגעתי לצדון חדש קרק, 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 קרק. אחי חלאס לא רוצה אני רוצה להיות אני אחי אני רוצה את ההומור שלי אחי ולמי שלא, שיש לו בעיה אחי שאתה יודע מה יעשה. כן, ליטקווד. אני לא רוצה שאף אחד ירד על התוכן שלי אחי כי התוכן שלי פאקינג אקסקלוסיבי ופאקינג נדיר אחי. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.